ברוכים הבאים למחלקת תינוקות במזל טוב. זה הבית הראשון שהתינוק שלכם יראה מיד לאחר שהוא מגיע מחדר לידה, ולכן חשוב לנו לטפל בו הכי טוב שניתן. מיד לאחר שסיימתם להכיר אחד את השני בחדר לידה, יועבר התינוק עם מיילדת ובליווי בן או בת הזוג לחדר קבלת תינוקות במחלקת ילודים. בחדר הזה התינוק יתחמם מתחת למחמם, יעבור טיפולים וחיסונים כפי שחתמתם עליהם בדף המידע שקיבלתם בחדר הלידה, ויעבור בדיקה רפואית מקיפה של רופאי ילדים. מכאן הוא יעבור, אם הכל תקין, הוא יעבור לחדר רגיל במחלקת ילודים וישאה בחדר הזה עד שחרורו הביתה. ומה עובר עליכם בימים הקרובים? בימים הקרובים אנחנו כאן כדי להדריך ולהכין אתכם לקראת החיים החדשים עם התינוק שלכם. תקבלו הדרכות שונות בנושא הנקה וטיפול בתינוק בבית. תוכלו להוציא את התינוק ממחלקת הילודים בכל שעה במהלך היום, לאחר הליך מסודר הכרוך בזיהוי סרטי השיוך על ידי אחות המחלקה וקבלת אישור יציאה לשומר. במהלך האשפוז נקרא לכן לביצוע בדיקות שונות עבור התינוק, כמו למשל בדיקת סקר שמיעה. ביום השחרור יילקחו לכל תינוק בדיקות שגרה, הכוללות בילירובין, בדיקות סקר למחלות גנטיות, תתבצע בדיקה גופנית מקיפה על ידי רופא בנוכחות ההורים, ובסיומה האחות תפגוש אתכם ותעניק לכם מכתב שחרור מסודר והדרכה לקראת השחרור הביתה. לקראת השחרור יש להצטייד בטופס השלמת הרישום במשרד השחרורים, בגדים לתינוק וכיסא בטיחות לרכב. כמו כן, במהלך השחרור יינתן לכם פנקס חיסונים, אותו מומלץ להביא למעקב לטיפת חלב. אם תחליטו לעבור למלונית, האישור למעבר עם התינוק תלוי במצבו הבריאותי, להתבצע מדי יום לאחר השעה 2. אנחנו מקווים ששהותכם כאן תהיה נעימה ומועילה, ושהכלים שרכשתם כאן יהיו לכם לסיוע ולעזר בטיפול בתינוק בבית, והכי חשוב, הרבה הרבה מזל טוב.